נשיפות, נשים חלשות, בתוך הבית. זה לא, רוב הנשים לא נמצחות ככה, הן לא חלשות. בדודה שלי אהובה הייתה סמל לקדמה נשית. אנחנו נשים מפחדות, אנחנו מפחדות לצאת מהרחוב, כי זה מה שקיבלנו, 9 בערב, 10 בערב, 11, 12, אפילו כמו בארץ, בשנת 2018, אנחנו עדיין מפחדות לצאת מהרחוב. לפני שבועיים ילדה בת 16 נרצחה, שהיא הלכה לקנות לחמניות. ככה גם נרצחה בדודה שלי, היא הלכה לקנות